אני אכבה את המאוורר, אבל אז יהיה לי חם. אני אכבה את המאוורר. אוי, אני אתחרט על זה. חם לי. לא, לא, לא. זה לא יקרה. אז הפעם במסגרת הניסיונות הנואשים שלי להיטמע קצת יותר בטבעיות בקהילת היוטיוב הישראלית, אני רוצה לעשות את טאג היוטיוברים הקטנים. אני חושבת שזאת תהיה הזדמנות טובה ככה להציג את עצמי בצורה פורמלית, ואולי גם אתם תרצו להצטרף. אוקיי, אז בואו נתחיל. שאלה ראשונה, מה גרם לך להתחיל לעשות סרטונים ביוטיוב? באופן כללי, מאז שאני זוכרת את עצמי תמיד מאוד נמשכתי למצלמות. אולי זה כי נולדתי עם מצלמה בפרצוף שלי, שבשלב מסוים הבנתי שאני מעדיפה להיות בצד השני שלה. אפילו פרויקט הגמר שלי באומנות בתיכון עסק בדיוק בנושא הזה. עוד בכיתה א' הייתי עושה סרטוני אנימציות של סטופ מושן. בכיתה ג' כשטסתי עם ההורים שלי לארצות הברית, אז כל הזמן לקחתי להם את המצלמת וידאו וצילמתי איתה. אבל כל זה כמובן היה לפני יוטיוב. בהתחלה הכרתי את יוטיוב כאתר שסתם יש בו כל מיני סרטונים, והייתי צופה בכל מיני סרטונים של הביטלס. רק כמה שנים לאחר מכן הכרתי אנשים כמו צ'רלי מקדונלד, שבעצם כמוני עושים סרטונים לבד בחדר שלהם, ומעלים אותם לאינטרנט לכולם. דרך צ'רלי נחשפתי לקהילה המגניבה הזאת שהייתה ביוטיוב בזמנו ב-2010, אבל נשארתי צופה, עד שהגיע זיו קיטרו. זיו בעצם יזם במרץ 2011 פרויקט שנקרא Bits of My Life in Israel. המטרה של הפרויקט הזה בעצם הייתה לחשוף את העולם לישראל היומיומית, שאין בה מלחמות ואין בה יותר מדי פוליטיקה וסתם ארץ נחמדה כזאת. ואני בתור תלמידת תיכון שרק חיפשה סיבה טובה לא לעשות שיעורי בית, עפתי על זה. במסגרת הפרויקט הזה בעצם בפעם הראשונה התחלתי לערוך את מה שאני מצלמת, ודרך זה גם בעצם התגבש סגנון העריכה שהכי נוח לי כיום לעשות. אני אהיה כנה ואני אתוודה לא יודעת אם רואים, אבל הוולוגים האלה ממש לא טבעיים לי. בתכלס מה שהכי כיף לי לעשות, וגם מה שאני מרגישה שאני הכי טובה בו, זה לקחת מלא צילומים של משהו מסוים, ולערוך אותם, לקצץ אותם, ולהפוך אותם לאיזשהו מונטאז' כזה לצלילי מוזיקה. זה מה שהתחלתי לעשות בזמן Bits of My Life in Israel, זה מה שאני עדיין נהנית לעשות, ואני מאוד מאלצת את עצמי לעשות את הוולוגים האלה. אולי אני אשתפר בסוף. אז מה גרם לי לעשות סרטונים ביוטיוב? זיו קיטרו. כמה זמן את ביוטיוב? האם היו לך ערוצים אחרים? אני נרשמתי ליוטיוב 13 באוקטובר 2007. אומייגאד, זה כמעט 10 שנים. אני כל כך סקנה. כן, אז לפני כמעט 10 שנים נרשמתי ליוטיוב. לא היו לי ערוצים אחרים, זה היה הערוץ הראשון. ברגע שגיליתי את יוטיוב ושמתי לב שצריך להירשם, נרשמתי. באיזשהו שלב הקמתי ערוץ נפרד לכל מיני סרטונים של הופעות שהייתי בהן. לא יודעת אם זה נחשב. איפה את רואה את עצמך ואת הערוץ בעוד 5 שנים? בעוד 5 שנים אני אהיה בת 28? אני לא יודעת. אין לי מושג, אני מקווה שאני אהיה בסדר. איזה מסר את מנסה להעביר דרך הסרטונים שלך? עד כה הוולוגים שלי היו כזה, תיזהרו מדברים, אז כנראה שזה המסר שלי. האם אנשים מבית הספר שלך מצאו את הערוץ שלך? אני מניחה שהשאלה הזאת אמורה להיות מיועדת לאנשים שהם עדיין בבית ספר, אז אני ארחיב אותה להאם אנשים שמכירים אותי יודעים שאני עושה סרטונים. ואני חושבת שהתשובה היא כן, אני די בטוחה שרוב מי שצופה בסרטונים שלי מכיר אותי אישית, תקנו אותי אם אני טועה. כן. מה משמעות שם המשתמש שלך? ביטלס לאבר אלה. מה זה כבר יכול להיות? הייתי בת 13 ואהבתי את הביטלס. מי היוטיוברים הקטנים האהובים עלייך? שאלה מצוינת. דבר ראשון צריך להגדיר מה זה יוטיובר קטן. אז אני שמה את החסם שלי באזור ה-5,000 מנויים, כל אחד שם את זה איפה שבא לו. אצלי לדעתי 5,000 נחשב פייר. מספר 1, One Time Stories. זה פרויקט מאוד מיוחד, שלצערי כבר לא כל כך פעיל כמו שהיה פעם, אני מקווה שיום אחד הוא יחזור לפעילות, שבעצם נותן לאנשים להגיש סיפורים מעניינים שקראו להם בצורת ולוג, וכל סרטון שהם מפרסמים הוא בעצם לקט של כמה סיפורים שיש בהם איזשהו נושא משותף. זה מאוד מעניין, זה אחד מהדרכים הכי טובות שבעזרתן מצאתי יוטיוברים קטנים מלכתחילה, ויש להם רק 2,000 מנויים, אז לסיכוי שיום אחד הם יעלו עוד סרטון כזה, אני מאוד ממליצה לכם לעקוב. מספר 2, אנטוני דאנג'לו. הוא בעצם אחד מהאנשים שעשו סרטונים בזמן של הסקנדלים הגדולים של יוטיוב ב-2014. הוא עושה סרטון ממש מעניין וממש חשוב שלקחתי ממנו מלא השראה לסרטון שאני עשיתי על בעיות ביוטיוב. בסרטונים שלו הוא בעצם עושה סקירות על התקשורת והתרבות ויוטיוב בצורה מאוד מעניינת. יש לו רק 4,000 מנויים ואני מאוד ממליצה לכם לעקוב אחריו. מספר 3, סס ורמן. אני מקווה שככה הוגים את השם שלו. והוא פשוט ולוגר מגניב ומעניין ומצחיק ועושה מוזיקה ממש מגניבה. יש לו רק 1,000 מנויים, והיה קטע מצחיק שאחרי שהתחלתי לעקוב אחריו וכבר אהבתי את הערוץ שלו והכל,
הוא גילה שהוא בעצם הגיע לערוץ שלי בעבר, כי הוא צפה בסרטון הכי נצפה שלי. הוא מגניב וכדאי לכם לעקוב אחריו. עכשיו, כל אלה היו אמריקאים, אז מה עם קצת ישראלים? אני לא כל כך מעורה בסצנת היוטיוב בארץ, אנחנו יודעים את זה, אז ההמלצות שלי יהיו קצת מוזרות. מספר 4, 3 נקודות. בתור מישהי שעשתה בגרות באומנות ולא ממש הספיקה להתעסק בזה מאז, אני כל כך אוהבת את הערוץ הזה. זה ערוץ נהדר למי מכם שמתעניין באומנות. אני לא בטוחה איך לתת שם כולל לכל מה שהוא עושה, אבל בעצם בערוץ הזה אלעד ירון עושה כל מיני סרטונים מאוד מאוד מעניינים שמשתמשים בשפה האומנותית ומדברים על אומנות בצורה ממש ממש מעניינת. תקשיבו לי, זה פשוט מחדל שאין לערוץ יוטיוב הזה יותר מ-400 מנויים. הוא עושה תוכן כל כך טוב וכל כך מעניין, שזה פשוט נורא עצוב שכל מה שאני מנסה לשתף בפייסבוק שלי את הסרטונים שלו כדי אולי להגדיל לו קצת את הקהל, רק הוא זה שעושה לי לייקים. לכו לצפות ב3 נקודות, זה מדהים. מספר 5, גל דורפן. אז גל הוא בעצם הבן אדם שפגשתי בפלייקון וזיהה אותי ואמר שהוא אוהב את הסרטונים שלי והיה רגע ממש הזוי, ואני מאוד שמחה שהוא הזדהה אחר כך בתגובות ולא סתם נתתי חיבוק לילד זר. אז לגל יש גם ערוץ יוטיוב עם בערך 1200 מנויים. הוא עושה סרטונים ממש נחמדים ומצחיקים וערוכים ממש טוב. הלוואי שאני הייתי כל כך מוכשרת בגילו. מספר 6, סאקה וואקה. הערוץ הזה הוא מאוד שונה מכל שאר הערוצים שציינתי, ובעצם עולים אליו אלבומים מלאים שהם יחסית נדירים להשגה, וככה בעצם הם נהיים יותר נגישים לציבור. היה לי קטע מצחיק עם הערוץ הזה, כי התגלגלתי אליו כשחיפשתי איזשהו אלבום של ירי אקשטיין, וראיתי שבערוץ הזה יש דברים ממש מגניבים, אז עשיתי מנוי, ורק אחר כך גיליתי שהוא בעצם מנוהל על ידי מישהו שאני מכירה. אז יש לו מלאי ממש מעניין של אלבומים שם, יש לו פחות מ1000 מנויים, ואם תעקבו אחריו יכול להיות שתראו בעתיד כמה העלאות שאני תרמתי לו. מספר 7, קובי עוז. כן, אני יודעת שהוא לא יוטיובר, אבל באיזה קטע לגאון הזה יש רק 1000 מנויים? תעקבו אחריו, קובי הוא מלך. בשלב הזה אני כאילו אמורה לתייג מישהו אם הוא רוצה לעשות את זה. אין לי ממש את מי לתייג, אז אם אתם גם רוצים לעשות סרטון כזה, אתם מוזמנים, אני לא אעצור אתכם. תודה שצפיתם ולילה טוב. אני אהיה כנה ואני אגיד שהוולוגים האלה מאוד לא טבעי. רואים? אני לא מצליחה להיות טבעית כמו מצלמה, זה ממש מחרבן אותי.